של ירושלים ותורה מישראל. פרשת השבוע שלנו, פרשת שופטים, פותחת בציווי על השופטים למנות אותם ושיהיה משפט צדק, אנשים ראויים, ישרים וכו'. בכלל, כל הפרשה שלנו בעצם עסוקה במבנה הזה, ביצירת מבנה משפטי, מבנה מלוכה, מבנה ממשק. השפת האמת בכמה מקומות מאיר על הקשר בין הפרשה הזאת לסוף פרשה הקודמת, ובמיוחד על העניין של שלושת הרגלים. אנחנו יודעים שהרגלים מציינים את האופי המיוחד של עם ישראל. זה החגים, אתה רוצה להבין אומה, תבין מה היא חוגגת, איך היא חוגגת. ובכמה שנים וכמה פרשות הוא התייחס ליחס הזה. בשנת תברש נ"ד, השפת האמת מדגיש נקודה מאוד משמעותית לגבי הרגלים. קודם כל, על העובדה שזה שלוש רגלים. ובמיוחד על העניין הזה שהחיבור אל הרגל הוא במיוחד בזה שעולים ומתחברים לירושלים. כן, למקום אשר יבחר השם של שבוע שעבר, שהיה מוקד הפרשה. אומר השפת אמת, גם עולם השפיטה כולו מחובר לירושלים, כי הסנהדרין בלשכת הגזית נגלה עליהם משפט האמת. הדרך להגיע אל האמת קשורה לחיבור אל נקודת הקודש, לנקודת ירושלים. אבל יותר מזה, אומר השפת אמת, כשאתה מגיע, אתה מגיע בשלושה אופנים. השלושה רגלים הם גם שלושה גוונים, והם גם שלושת הצדדים של המשפט, שלושת הדיינים. יש לנו את הדיין המזכה, את הדיין המחייב, ואת הדיין המכריע, פי שלושה. למה? כי המציאות מורכבת. מהקודש שמופיע בעולם בצורה ישירה, בצורה ברורה, המציאות עכשיו מתשתשת, המציאות עכשיו מתגוונת, המציאות עכשיו מקבלת פנים לכאן ולכאן. ההנהגה של הרגלים, הברכה הזאת של לפגוש את השם, באה לייצב אותנו בתוך המציאות, ותפקיד השופט הוא להראות איך התורה מופיעה בתוך המציאות, מה נכון עכשיו במציאות עכשיו. ולכן צריך שלושה דיינים שיצליחו לנקות את כל הרעשים, את כל הצדדים, את כל הבלגן, ולייצר מתוכם את האמת. זו באמת הבעיה של השוחד, אומר השפת אמת. כי אם אנחנו רוצים לדייק אל האמת, אנחנו חייבים להיות נקיים. ולכן אנחנו חייבים לנקות, שלא יהיה שוחד, שלא יהיה צד אחד. אם אתה הולך דווקא לצד אחד, זה לא משפט אמת. יותר מזה, אומר השפת אמת, יכול להיות שבעצם השופטים מגיעים לא כחלק מהשלושה, אלא השופטים והשוטרים אחרי השלושה אולי. אולי באמת יש לנו שלושה צדדים, פסח, שבועות, סוכות, צדדים של המציאות. והשופטים עומדים שם, אבל אחר כך צריך לבוא להכרעה. צריכים להגיע לאיזושהי אמת גדולה, שהיא המשפט והחתימה. בראש השנה יש משפט וביום כיפור יש חתימה, זה שני החגים שאחר כך. כלומר, מערכת המשפט, המערכת של הנהגת העולם בפועל, היא על גבי הגוונים כולם, ואחריה צריך להניג את המציאות. אז יש את השופטים, שהם לומדים את התורה, ונוסעים להבין מה השם רוצה, ויש את השוטרים שמוצאים את זה לפועל. וככה הכל ביחד יוצא בעצם, שהכל זה מערך אחד שכולו יונק מן הקודש, יונק מירושלים, מביא לנו את השמחה של המועדים, אבל יותר מזה את המשפט, את ההנהגה, את האמת האלוקית, כפי שהיא צריכה לנהוג בעולם. שבת שלום.